דירוג העוצמה בליגת העל אחרי מחזור 6 ולקראת מחזור 7 ופגרת הנבחרת. אנחנו מדרגים את כל 14 הקבוצות בישראל לפי כושרן הנוכחי, לפי המשחקים האחרונים, לפי היכולת הקבוצתית ולאו דווקא לפי התוצאות, לפי הרבה פרמטרים. אז ככה שכמו שאתם, מי שעוקב כבר יודע, הקבוצה יכולה לנצח ולרדת בדירוג העוצמה, יכולה להפסיד ולעלות בדירוג העוצמה, זה תלוי בהרבה מאוד פרמטרים, וזה כמובן טור דעה, אתם יכולים ומוזמנים לא להסכים איתי ולתת את התגובות שלכם בסרטון, אני יותר מאשמח ואני אוהב להגיב לכם ולדבר איתכם. בנוסף, למי שעוד לא מכיר, פתחנו ערוץ חדש, אתם יותר מוזמנים להצטרף אליו, פוטבול מנג'ר באיכות גבוהה, שבו אנחנו משחקים פוטבול מנג'ר, משלבים כדורגל וגיימינג, ומדברים שם על דברים הרבה מעבר לכדורגל. מומלץ בחום, אני אשים לינק בתיאור הסרטון, אז תנו לנו לייק ויאללה בואו נתחיל. במקום ה-14 והאחרון, סקציה נס ציונה, העולה החדשה שבינתיים לא מצליחה להשתלב בליגת העל, לא הגנתית, לא התקפית, מחזיקה באחוזי החזקת הכדור הכי רעים בליגה, מתקשה מאוד הגנתית ובעיקר התקפית, כבשה עד עכשיו שני שערים בלבד, שזה הכי מעט בליגה בהפרש, היא לא מצליחה לא לצבור נקודות, לא לכבוש שערים, לא לשמור על רשת נקייה, ונכון לרגע זה היא הקבוצה הכי חלשה בליגה. במקום ה-13 והצונחת הגדולה של המחזור האחרון, מכבי נתניה, שמאכזבת מאוד בשני המשחקים האחרונים שלה, היא הגיעה לשני משחקים שהיו אמורים להיות האינדיקציה אם הם באמת קבוצת צמרת ואם יכולים באמת להתמודד בצמרת הגבוהה באופן עקבי, וזה לא שהיא פישלה בשניהם, היא פשוט לא הופיעה לשני המשחקים. ביתר ירושלים ממש קיבלה יריבה בהזמנה, היא קיבלה את ביתר כחיה פצועה, קבוצה חסרת ביטחון שלא מצליחה למצוא את הפוטנציאל שלה, שיש עליה הרבה מאוד לחץ, ופשוט הוציאה אותה מהפלונטר שהיא הייתה נמצאת בו, עם כדורגל באמת לא משכנע. ובנוסף לזה, עכשיו ממש בזמן הקלטת הסרטון הזה, דווח שבצ'יראי וגולובארט לא ישחקו במשחק הבא, בגלל איזה שהם בעיות משמעת, אז הקבוצה הזאת נמצאת נכון לרגע זה במצב לא טוב, והיא לא מצאה את הפוטנציאל שבה. כמובן שזה דברים שעוד יכולים להשתנות, אבל בינתיים זה לא נראה, וזה הרבה מתחת הציפיות, לפחות שלי היו ממכבי נתניה. במקום ה-12, עוד שבוע, הפועל רעננה שממשיכה לא להרשים, היא עד עכשיו, נכון לרגע זה, הקבוצה עם ההגנה הכי חלשה בליגה, מגיעה להכי פחות מצבים סטטיסטית, בועטת הכי מעט פעמים למסגרת, איכשהו עדיין מצליחה לגרד את הנקודות שלה מפה ומשם, אבל הכדורגל לא טוב, והקבוצה לא מרשימה, אין איך להתעלם מזה, למרות שהם מצליחים איכשהו פה ושם לאגור נקודות ממשחקים כאלו ואחרים. אחרים, גם שהם לא משחקים כל כך טוב. במקום ה-11, שוב פעם, הפועל תל אביב, שאומנם עדיין ללא ניצחון העונה, אבל הכדורגל באמת ממחזור למחזור משתפר, היא הצליחה לכבוש שני שערים נגד רעננה, לא הצליחה לשמור על היתרון שלה, אבל משהו נראה אחרת, הם מגיעים ליותר מצבים והם חייבים עדיין את הניצחון הזה שיוריד להם את הלחץ מהכתפיים. זה יגיע בסופו של דבר, בטח אם הם ימשיכו לשחק כדורגל חיובי, ואני חושב שזה באמת עניין של זמן עד שהפועל תל אביב תתחיל לאגור נקודות ותתחיל לעלות ולטפס קצת במעלה הטבלה עם הכדורגל שהיא משחקת. בינתיים אני מדרג אותם במקום ה-11 ככדורגל שלהם קצת יותר טוב מהקבוצות שמתחתיהם, אבל אני לא יכול לדרג קבוצה שלא ניצחה כל כך הרבה זמן במקום גבוה יותר. במקום העשירי, עירוני קריית שמונה שמשיגה ניצחון ראשון על ממסע מחשדוד. קריית שמונה עברה קצת רכבת הרים מהרגע שהתחילה העונה, כי היא התחילה אותה עם בלגן גדול נגד בני יהודה, 9 שחקנים, הרבה החלטות שיפוט לא טובות שקצת הורידו אותה למרות כדורגל טוב, לא צריכה להשיג נקודות. לאחר מכן הכדורגל שלהם התחיל להידרדר והביטחון ירד, ואולי באמת המשחק הזה יחזיר להם את הביטחון, כי בסופו של דבר הם משחקים כדורגל טוב, ולדעתי הם קבוצה הרבה יותר טובה ממה שהם הציגו עד עכשיו, לפחות מכמות הנקודות שהם הצליחו לאגור. במקום התשיעי, בני יהודה שיורד לשני מקומות, ומי שזוכר במחזורים הקודמים אני גם אמרתי שבני יהודה אומנם משיג הנקודות עד עכשיו, אבל לא משחק את כדורגל טוב, וזה ממשיך גם במשחק האחרון נגד הפועל כפר סבא שהייתה יותר טובה ממנה. בכלליות בני יהודה בחמשת המשחקים האחרונים כבשה רק שני שערים, היא אומנם ספגה גם רק שניים, אבל זה לא מה שאנחנו מצפים מקבוצה שהייתה בשנים האחרונות בפלייאוף העליון, קבוצה של יוסי אבוקסיס שבדרך כלל משחקת כדורגל שכן מניב שערים וכן מניב אטרקטיביות והרבה כיף והנאה, אז הרבה מאוד 0-0 ו-1-0 לא מניב הרבה הנאה, ויכולת דלה מאוד של הקבוצה הזאת עד עכשיו, אני גם מאוד מאוכזב מהם, ולכן נכון לבינתיים אני לא נותן להם יותר מדי קרדיט ומדרג אותם במקום התשיעי, למרות שהם אגרו עד עכשיו כמות נקודות יפה, אני חושב שהיכולת שלהם לא מספקת. במקום השמיני, הפועל חדרה, שלמרות שעשתה תיקו עם מכבי תל אביב, יורדת בדירוג העוצמה, מהסיבה הפשוטה שהפועל חדרה ב-90 דקות, לא רק שהחזיקה 30 וקצת אחוז מהזמן בכדור, היא אימה פעם אחת לכיוון השער ואפס פעמים למסגרת. זאת אומרת, היה לה איום אחד במהלך כל המשחק, זה הכי אנטי כדורגל שיכול להיות, זה פשוט לעלות לשחק בונקר, ואני לא יכול לעלות קבוצה בדירוג העוצמה, גם אם מוציאה תיקו נגד הקבוצה הכי טובה בעולם, אבל לעלות ולנסות להשיג 0-0 בכל מחיר,
זה פשוט אנטי כדורגל ולא מגיעים ככה לשום מקום באמת לטווח הארוך, חוץ מבאמת להשיג את הנקודה הבודדה הזאת. וזה לא שאני מאשים אותם שלא תבינו אותי לא נכון, זה לגיטימי לגמרי, הם משחקים נגד קבוצה הרבה יותר טובה מהם, אבל זה פשוט אנטי כדורגל ואני לא יכול לעלות קבוצה בדירוג העוצמה כשכל מה שהיא עושה זה לבוא לנסות להשיג תיקו אפס ולא מאיים את פעם אחת לכיוון השאר. במקום השביעי הם סמך אשדוד, שאומנם אוגרת רק 3 נקודות בארבעת המחזורים האחרונים, אבל עושה את זה עם כדורגל חיובי, עם כדורגל אטרקטיבי, מנסה להתקוף. המשחקים שלה זה לא משחקים שסגורים, היא מעלה הרבה שחקנים למעלה, באמת משחק קבוצת אמצע טבלה קלאסית, אבל שבא לשחק כדורגל כמו שאשדוד עושה במהלך רוב השנים בעצם שאני מכיר אותה. היא מגנה פחות טובה והיא מוציאה הרבה שחקנים להתקפה קדימה, לפעמים זה עובד, לפעמים זה לא, אבל הכדורגל ללא ספק נראה חיובי וטוב, ומקום שביעי מתאים לה לדעתי כרגע. במקום השישי עולה 4 מקומות בדירוג ביתר ירושלים, שמתפוצצת על מכבי נתניה, משחקת כדורגל טוב, וסוף סוף מביאה לידי ביטוי את המצבים שהיא מגיעה אליהם, כי עד עכשיו, נכון לרגע זה, ביתר ירושלים ממוקמת מקום שלישי בליגה באיומים לשער, היא ממוקמת מקום חמישי בליגה בהחזקת כדור, היא משחקת כדורגל לא רע בכלל. מה שהיה חסר לה זה לשים את הכדור ברשת, זה סקורר שבאמת זה חלוץ דומיננטי, שעד עכשיו לא בא לידי ביטוי, הרבה מהשחקנים שיחקו הרבה פעמים לבד, לא מסרו, יותר מדי דריבלים, ואולי זה המשחק שייתן את הביטחון באמת וירים אותה חזרה למעלה לקבוצת הצמרת. לפי איך שנראית בינתיים, אני לא חושב שהיא עדיין בשלה באמת להתמודד על אליפות, בטח בלי מיכאל אוחנה שלא ישחק במהלך העונה הזאת, או בלי חלוץ באמת ברמה מאוד גבוהה, אבל זה נראה הרבה יותר טוב נגד נתניה, שהיא קבוצה לא פיירית בכלל, למרות שהיא נמצאת בכושר לא טוב, לנצח אותה 3-0 זה לא דבר של מה בכך, ואני חושב שנכון לרגע זה ביתר מדורגת מקום השישי. במקום החמישי יורדת מקום אחד בדירוג, הפועל חיפה, שלא הרשימה, הפסידה בסופו של דבר את המשחק האחרון להפועל באר שבע. אני שם אותה במקום החמישי בהסתמך על משחקים קודמים שהיו לה ולא על המחזור האחרון, ובעיקר בגלל שלא היה איזושהי קבוצה אחרת שהרשימה באופן עקבי יותר מאשר היא הרשימה. אמנם נכון, המחזור האחרון היא הפסידה להפועל באר שבע, שבאמת הייתה דומיננטית עליה בכמה רמות, אבל במחזורים הקודמים הפועל חיפה הציגה כדורגל טוב, ולא הייתה אף קבוצה שאני יכול להגיד שבצורה חד משמעית הכושר הנוכחי שלה הוא כושר יותר טוב ממה שהפועל חיפה הציגה עד עכשיו במחזורים האחרונים. נכון לרגע זה אני מדרג אותה במקום החמישי, אבל אין ספק שזה אולי דירוג שנוי קצת במחלוקת, ואפשר להתווכח על זה. במקום הרביעי, ואולי המפתיעה הכי גדולה מבחינתי לפחות העונה הזאת, הפועל כפר סבא, שבינתיים עד עכשיו העונה משחקת כדורגל באמת טוב, בטח בהתחשב בחומר השחקנים שיש שם. השחקנים הרבה מהם מאוד אנונימיים, פעם ראשונה בליגת העל, שנותנים את הנשמה בשביל הקבוצה הזאת ומשחקים כדורגל חיוביים, לא באים לשחק בונקר, הם משחקים כדורגל אטרקטיבי, והם באמת משיגים תוצאות טובות מאוד ומפתיעות ביחס לציפיות שלי לפחות, ואני חושב של כולם מהקבוצה הזאת. במחזורים האחרונים באמת כפר סבא הייתה נראתה מאוד מאוד טוב, וניצחה את בני יהודה במחזור האחרון, שהיא עוד משחק שיותר דומיננטית, אחרי שגם במחזור הקודם היא הייתה נגד סקציה נס ציונה הרבה יותר טובה ולא הצליחה לנצח. מחזור לפני כן היא אמנם הייתה קצת פחות טובה מנתניה, אבל הוציאה שם תיקו 2 בדקה 90 ומשהו, ובכלליות הם מרשימים אותי מאוד, ונכון לרגע זה אני מדרג אותם במקום הרביעי, כי הם כבר כמה מחזורים משחקים כדורגל חיובי, ואני אישית מאוד אוהב לראות את זה. במקום השלישי יורדת 2 מקומות בדירוג, ואני חושב שפעם ראשונה יוצאת מהטופ 2, מכבי תל אביב, שבמחזור האחרון מסיימת ב-0-0 נגד הפועל חדרה, ולמרות שמכבי תל אביב הייתה באמת, הייתה הקבוצה היחידה על המגרש, חדרה בא לשחק בונקר, מכבי תל אביב לא מצליחה לנצח, וזה מוריד אותה מבחינתי 2 מקומות בדירוג, כי זה משחקים שקבוצה כמו מכבי תל אביב חייבת לנצח, בטח אם היא רוצה ללכת לאליפות, וההתקפה שלה פשוט לא מתפקדת העונה כמו שהיא תפקדה בעונה שעברה, ההפרשים הם יוצאי דופן, מה שכן, ההגנה של מכבי תל אביב מרשימה ברמות אחרות. להגיע למחזור 6 בלי לספוג אף שער, במיוחד אחרי משחקים נגד ביתר ירושלים, מכבי חיפה, לא קבוצות שלא אמורות להסתכל להם בלבן של העיניים ולצאת להתקפה, זה בהחלט הישג מרשים, אבל אני חושב שמכבי תל אביב חייבת להרוג משחקים כמו משחק מול חדרה, וזה קרה לה גם לפני כן, משחקים כמו נס ציונה וכפר סבא, היא גם כן הייתה על הקצה, על הקסקס, היא לא פירקה אותם כמו שהיינו רגילים לראות בעונה שעברה, אלא פשוט היא התקשתה קצת, במיוחד התקפית, ובינתיים זה מוריד אותם מבחינתי 2 מקומות בדירוג. במקום השני, ופה הייתה לי התלבטות קשה, שמתי את הפועל באר שבע, שמצד אחד מציגה את הפרש השערים עד עכשיו הכי טוב בארץ, בליגה, ובאמת משחק כדורגל טוב, ניצחה את הפועל חיפה 3-0 דורסני במחזור האחרון, אבל אם אני הולך מחזור אחד אחורה, היא התקשתה קצת נגד הפועל רעננה, והיו לה קצת יותר קשיים ביחס למכבי חיפה, שזה מה שבסופו של דבר עשה מבחינתי את ההבדל. אבל ללא ספק באר שבע מתחילה להתחבר, מתחילה להיראות כמו הקבוצה המפחידה שהתרגלנו לראות בשנים האחרונות. הרכש שהם הביאו מהלך העונה הזאת היא בהחלט רכש מאוד מאוד בריא לקבוצה, נבנתה שם קבוצה בריאה, באמת, זה המילה, זה ההגדרה. וההבדל ביניהם לבין המקום הראשון הוא באמת מינורי, זה
באמת מינורי על הפרשים מאוד מאוד קטנים, ובמחזור הזה, במקום הראשון בדירוג העוצמה, מכבי חיפה, שעד עכשיו מובילה את הליגה בהחזקת כדור, ביומים למסגרת, ובכלליות נראה שהעונה נבנה שם משהו אחר, החלק ההתקפי שלהם, לפי דעתי כרגע הכי חזק בליגה, בהפרש הכי עמוק בליגה, הם משחקים כדורגל מצוין, אם היה להם ניצול מצבים קצת יותר טוב, הם היו אפילו יכולים להשיג כל כך הרבה יותר שערים, אבל זה יגיע גם כן, הכימיה מתחברת שם, הביטחון של השחקנים עולה, יש תחושה שהקהל גם חוזר להאמין בקבוצה ומה שנבנה שם, וזה נראה שהם הולכים לכיוון מאוד מאוד טוב, והם מועמדת רצינית מאוד לאליפות, בינתיים הם אותי לפחות מאוד מאוד מרשימים העונה, ונכון לרגע זה אני מדרג אותם במקום הראשון, אבל שוב בהפרש קטן מהדולקות אחריהם, הפועל באר שבע ומכבי תל אביב. בכלליות אנחנו עדיין בתחילת העונה, אז דברים עדיין משתנים מאוד מאוד מהר. אז חברים, תנו לנו לייק אם אהבתם את הסרטון, ואני מצפה לראות בתגובות את דירוגי העוצמה שלכם, תגידו לי מה אתם חושבים על דירוג העוצמה שלי, ומה אתם חושבים בכלליות על הליגה, אני מאוד אוהב לדבר איתכם, מצפה לתגובות שלכם. תנו לנו לייק, תירשמו לערוץ אם אתם עוד לא רשומים, ותודה רבה שצפיתם.